את רואה זבוב עם רגל קצרה, את אומרת, למה הרגל שלו קצרה? למה היא לא ארוכה? כל דבר. את רואה שערה על האצבע, למה יש פה שערה? כל דבר, כל. האלוהים עכשיו עושה פה שערה, למה הוא עושה פה שערה? מניחה שלי לא יגיע לכל פרט, אבל זה... אל תניחי שום דבר, אל תניחי, תתחילי לבדוק, תראי מה תגלי בסוף. אולי בסוף תגלי דבר גדול. אולי בסוף תגלי מה המשמעות האמיתית של העולם. הבנו את העניין הזה? מה את הבנת? בקשר לסוף, שאם אנחנו לא בודקים, זאת אומרת, אם אנחנו רוצים, אם אנחנו בכלל בודקים משהו, אז צריך לבדוק הכל. אם אתה מאמין שהכל מאלוהים, או שיש לזה משמעות, אז מה, מי מחליט שלזה יש משמעות ולזה אין? אז יש לה הכל. אם אנחנו לא בודקים בכלל? אז זה גם בסדר. טוב, בנושא הזה שאלות עליו. כן. כן, מה השאלה? אפשר לחקור את הנושא, למה יש אפשר? מההיבט הזה כמובן, מההיבט הזה שיש את זה משמעות. תראה, בוא נדבר על הנושא למה יש פה שבעה בקבוקים, ולמה בזווית כזאת, ולמה בגובה כזה, וברוחב כזה, ובצבע כזה, ובמקום כזה, ובזמן כזה, וכולי וכולי, נכון? ולמה הם הובאו לפה על ידי זה, ולמה הם יובילו לתוצאות מסוימות, ולמה התוצאה מסוימת, ולמה אירועים מסוימים הובילו אליהם. לא, בוא נניח שיש לזה משמעות, בוא נניח שיש משמעות לכל דבר. עכשיו, אז אנחנו נכנסים פה לאלפי שאלות. אלפי, על כל פרט, אלפי שאלות, כל ביתים, ולמה זה ככה, ולמה זה בצבע הזה, ובזווית הזאת, ובמיקום הזה. עכשיו, אם אתה מבין שיש משמעות, אם אתה חושב שיש משמעות לדברים הגדולים, אתה שואל לגדולים. אתה שואל, למה אני חושב שיש משמעות לגדולים? כי, ואז אתה רוצה איזה הסבר. אז אתה אומר, רגע, מהצד שיש משמעות לדברים הגדולים, אז יש גם משמעות לדברים הקטנים. יפה, רגע, בסדר. לא, שנייה, ואז קודם כל אתה מבין שאם יש משמעות לגדולים, יש לקטנים, ואם לא, אתה צריך למצוא איך זה יכול להיות. כאילו מה? למה יש משמעות לקטנים? לא, מאותו סיבה שיש משמעות לגדולים. כאילו, אם אתה אומר, לא יכול להיות שאלוהים סתם יעשה תאונת דרכים, לא. כן, כן, אם אתה מניח שיש משמעות לגדולים, אז יש משמעות לקטנים. אלא אם כן תמצא לי את ההסבר, מה ההבדל בין הקטנים לגדולים, ואיך מחליטים אם יש משמעות או אין משמעות. יפה, עכשיו, זה בעצם מוביל אותך, ההבנה הזאת מובילה אותך להבין בצורה חדשה את עניין המשמעות של החיים. אתה מבין? כי אם חשבת שיש משמעות רק לדברים הגדולים, אז אתה מסביר את משמעות החיים בצורה מסוימת, למה הוא מת בשבת? כי הוא נסע בשבת. בסדר? אז אתה אומר, ולמה הוא מת ביום ראשון? מה הוא עושה? מה היה ביום ראשון דווקא? עכשיו, שנייה, עכשיו. אז אם אתה תתחיל לחפש משמעות לכל דבר קטן, זה בעצם ישנה, קודם כל מה שיקרה, זה ישנה את הצורה שאתה מחפש משמעות. כי אתה מבין שאתה עכשיו צריך, כי כשלמה, לפי מה בן אדם מחפש משמעות? לפי תפיסת המציאות שלו. יש לו תפיסה של טוב ורע, ולפי זה הוא מנסה לסדר את משמעות האירועים. אבל אם אתה תתחיל עכשיו לחפש, להגיד, רגע, אוקיי, אז אלוהים מרמז לי רמזים, וזה אוקיי, ולמה הוא שם את הבקבוקים ככה? עכשיו פה אתה לא יכול לב מה תפרש לי, תפרש לי כי זה טוב, כי זה רע. עכשיו, אז קודם כל, ההבנה הזאת, שאם יש משמעות לגדולים, יש משמעות לקטנים, היא מובילה אותך לכך שאתה מבין שמה שאתה חושב שזה המשמעות, זה לא המשמעות. כאילו, כי המשמעות של למה יש פה בקבוקים, החוקיות שלפי הוחלט שיהיו פה בקבוקים, היא בדיוק אותה חוקיות שלפי הוחלט שהבקבוק יעוף באוויר על הראש של הבן אדם. אני אתן לך דוגמה, נגיד שפתאום עכשיו בקבוק יקום, פתאום דמיין מרחף לאוויר, פתאום בקבוק מרחף ומתחיל לדבר. השאר אנשים, רגע, מה זה? איך זה יכול להיות? מה זה אומר? מה קרה? אולי יש פה איזה תהליך, איפה, נכון? השאר היו מורים איך יכול להיות, לא ייתכן. אנחנו השאר מצלמים בווידאו, כסף, סיפורים, עכשיו. עכשיו, מה העניין? אז למה שהבקבוק נמצא על השולחן שותק, אתה לא שואל למה הוא שותק? תבין, עכשיו, החוקיות, עכשיו, אם יש מחוקק ראשון, ויש מסובב ראשון, אז כמו שהוא יכול לגרום לבקבוק הזה להשמיע צלילים, הוא יכול לגרום לבקבוק הזה להשמיע צלילים. עכשיו, אם הבקבוק הזה היה משמיע צלילים, היית שואל למה הוא משמיע צלילים, מה משמעות הצלילים, אז עכשיו, בן אדם עונה תשובות מסוימות, אתה יודע למה זה דיבר איתי?
כי אלוהים רצה משהו מסוים. אוקיי, ואז אתה אומר לו, ולמה עכשיו זה סתם מונח פה? ולמה יש שם סתם שולחן? עכשיו, הרעיון הוא שההבנה שאתה מתחיל להסתכל על הדברים הקטנים היא גורמת לך להבין שמה שחשבת שאלוהים פועל לפי חוקיות מסוימת זה לא החוקיות הזאת. למה? כי אתה לא מסוגל לפי חוקיות הזאת להסביר גם את שאר האירועים. לדוגמה, בן אדם חושב שיש חוק שאומר שכל העצמים נמשכים לכדור הארץ, אז הוא מגלה שזה לא נכון בכל מקום. ואז הוא קולט שזה לא החוק האמיתי. הוא אומר, לא, אם החוק שחשבתי שעובד פה לא מסביר את התופעה ששם, אז כנראה שזה לא החוק. כנראה שיש חוק מקיף עוד יותר. תודה למה אני מתכוון, בחוק המשיכה. פעם חזרו שהכל נופל לארץ, ואחר כך אמרו, רגע, אז למה שם זה לא נופל? למה שם זה אף? למה ככה? אז אמרו, זה לא החוק, כנראה יש חוק אחר. ואז אחר כך מצאו עוד יצא דופן, ואז עשו עוד חוק, ועוד מקיף, ועוד מקיף. אז חשבו משהו מסוים, אז גילו שבתורת הקוונטים זה עובד אחרת, ואז אמרו, עכשיו צריך למצוא עוד חוק. עכשיו, מה אני בא לומר? שברגע שאתה מתחיל להתבונן על הדברים הקטנים, אז בעצם זה גורם לך להבין שהצורה שבה הבנת את החוקיות היא לא מדויקת. היא חלק מאולי, אבל היא לא החוק הראשון. תבין עכשיו, ההבנה הזאת, זה הבנת את הנקודה. מה הבנת בנקודה הזאת? כי עכשיו על זה מבססים עוד הבנה, אתה מבין? זה כאילו הבנה ראשונה שיש משמעות לדברים הגדולים, הבנה שנייה שיש משמעות לדברים הקטנים, ועכשיו הבנה שאומרת שאם יש משמעות לקטנים ובצורה שהסברת את הגדולים, אתה לא יכול להסביר את הקטנים, זה אומר שגם בצורה שהסברת את הגדולים היא לא מדויקת, וזה תסביר את זה עד לפה, ועל סמך זה בונים עוד הבנה. עד שמגיעים למשמעות האמיתית. מה אתה מבין? על עצמך שבת. כן, תסביר מה הבנת. מה התחדש לך בדקות האחרונות? קודם כל, אם בן אדם שואל את עצמו מה שקורה לי משהו, שזה דברים שקורים לו, שמפריעים לו, קודם כל צריך להתייחס לכל דבר. ואם הוא מנסה לחפש משמעות למהלכים גדולים, שהוא מייחס אותם לאלוהים, אז הוא צריך לייחס משמעות למהלכים קטנים, ולכל דבר הכי קטן, לכאורה אין איזשהו משמעות בעיניו שלא משפיע עליו. הכי טוב לכל דבר. כל דבר. לא הכי נראה, כל דבר. כל דבר. משהו. כל דבר יש לו משמעות, בגלל מי מעביר אותו, אלוהים? אותו אחד שעשה את הקסם הגדול, עשה את הדבר? עשה את הדבר הקטן. עושה. עושה. כרגע, עכשיו. במקום, בזמן, בצורה. אוקיי. ומה זה אומר? מה זה אומר הדבר הזה, שאם אתה רואה, אם אתה מגיע להבנה הזאת, שאתה רוצה לתת כזו שבו דברים גדולים, אתה מגיע לדבר את הדבר הקטנים. זה אומר לך, קודם כל, אם הסברת ונתת משמעויות לדברים הגדולים, ואתה לא יכול לבטא חוקיות לתת אותם לדברים הקטנים, כלומר שגם לדברים הגדולים, חוקיות הזאת היא לא נכונה. היא לא הנכונה. אולי ביטוי של, אולי הייתה תהליך של, אולי. יש נקודות קטנות, אבל זה לא החוק המקיף של הכל. בגלל שאם זה חוק המקיף של הכל, אני צריך לדעת גם את זה, נסביר גם את זה, וגם נסביר גם את הדברים הקטנים. אם זה לא נסביר גם את הדברים הקטנים, גם את הדברים הגדולים, זאת אומרת שאין פה מכנה משותף. נכון. אז אני גם משאיר לך את המבט על החוקיות, על המשמעות שאתה נותן לדברים. ולאיפה זה מוביל? זה מוביל לכך שאתה אמור לחפש משמעות בצורה שונה. מה זאת אומרת? כי אם אתה מחפש משמעות לדברים ספציפיים, אז אתה מוצא משמעות כזו או אחרת, ממציא משמעות. אבל אם אתה פתאום קולט שאתה צריך למצוא משמעות לא פרטית, אלא כללית, אתה צריך לנסות למצוא חוקיות שלפי יעבדו סך כל האירועים. אז זה חיפוש אחר. זאת אומרת שאם נגיד נפל לך אבן על הראש, עד היום הייתה לך לזה משמעות מסוימת. עכשיו אתה קולט שאתה אמור למצוא משמעות שתסביר את סך כל הדברים הקיימים. אז אם תיפול לך אבן על הראש, אתה כבר לא תקפוץ עם איזה פירוש של משמעות, אתה תגיד, רגע, זו לא המשמעות האמיתית. כי אני מנסה למצוא את המשמעות של סך כל הדברים. עכשיו, ולמצוא את המשמעות של סך כל הדברים, זה אומר גם למצוא את המשמעות, תבין, יש פה שאלה עוד יותר קשה. כי גם צריך להבין את המשמעות למה זה ככה עכשיו, וגם להבין את המשמעות למה ברגע הבא זה משתנה. כי אחרי שתמצא לי את המשמעות למה יש פה שולחן, נגיד שיש פה עכשיו יד. הנה, היד פה. עכשיו נגיד שעכשיו ישבו, מצאו את המשמעות למה יש פה יד. עכשיו הבנו למה אלוהים שם פה יד. אז למה הוא עכשיו רואים את היד? תבין? לא מספיק, אתה גם צריך למצוא לי את המשמעות שלפיה יש יד, וגם למצוא את המשמעות שלפיה
האירועים משתנים, תבין את הנקודה.